ההגנה קבוצה שבנויה באופי שלה, במנטליות להישגים. יש להם בוא נראה רגע את דוד זאדה עם כדור הרוחב. האם באר שבע יכולה קצת לחזור לעניין? וואו. עם בוזגלו! איזה שער! מאור בוזגלו לא אומר נואש! גם שמונה שוערים לא יכולים לקחת את השער הזה. איזה שער, איזה שער מדהים. בוא נע... לא משחק גדול. מה לא משחק גדול? רואים גולים? זה משחק גדול. שערים זה משחק גדול. אוי ואבוי. הם שם נבדל. פריצה וזהבי לבד מול סוארס.